מה שהרס אותי היה הצחוק שהיה לך בעיניים כשאמרת נעים מאוד. מה שהמיס אותי היה החום שזרם ממך כשנתת לי ידך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. מה שהרס אותי היה כן שהיה לך בעיניים כשפגשת את מבטי. מה ששבר אותי היה החופש שקרן ממך כשאמרת דני מנו, מזל טוב, lo queremos mucho. דני ומנו וליצ'י האהובים שלנו, מאחלים לכם חיים מאושרים, שתזדקנו יחד, שתצלחו יחד את כל המכשולים ושתתמכו אחד בשנייה, ושתפנו זמן לחוויות משותפות. אוהבים אתכם, מזל טוב. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. ולא ידעתי לאן הלכת כל כך מוקדם. חיפשתי מנוחה, יצאתי אל הגינה, עוד יום שבת סוחב לאט. עברו עליי ימים קשים כל כך, הייתי מבולבל ומסובך, ומה אני אגיד לך אהובה, את מצילה אותי. ומנו האהובים, ביום נישואיכם, יום של התחלה חדשה ומרגשת, מאחלים לכם מכל הלב שתהיה דרככם המשותפת רצופת אהבה, כבוד הדדי, בריאות ושמחה. שתדעו להקשיב, לתמוך, לחלום, להגשים יחד, שתבנו בית חם, מלא אור, מלא שמחה ומשפחה אוהבת ומאושרת. אוהבים וגאים בכם מאוד מאוד, סבתא ריבה וסבא אהרון. דניאל ומנו האהובים, ביום המיוחד ומרגש הזה מאחלים לכם מכל הלב אושר, בריאות ואהבה, חוויות שמחה וכיף. מאחלים לכם באהבה סבא וסבתא. מנו ודני היקרים, אתם הכי יפים שיש. מאחלים לכם הרבה אושר וילדים יפים. דניאל ומנו האהובים, שיהיה לכם המון מזל טוב ואהבה ובריאות ואושר וזוגיות מוצלחת. אנחנו אוהבים אתכם ומתרגשים, ושיהיה רק טוב, אמן. מזל טוב. נשיקות. דניאל ומנו, מלא מזל טוב לחתונה, תהיו מאושרים, שיהיה לכם כיף היום וכל החיים. דניאל ומנו אוהבים אתכם, מלא זוגיות טובה, אושר, אהבה וכל מה שתרצו שיתגשם. שתהיו זוג מדהים ושלא תריבו. מאחל שיהיה לכם ירח דבש מדהים ושתאמצו כלב. דניאל ומנו, מזל טוב ליום הנישואים, וברכות לחיים החדשים. לחיים. אני אוהב אותך, אני נותן הכל, אני רוצה לבנות לך ממלכה.
דני ומנו האהובים, איזה כיף שאתם מתחתנים, מאחלים לכם חיים מאושרים וארוכים. שתגשימו חלומות, תצברו מלא חוויות, שהאהבה שלכם רק תשתבח ושהפועל רק תנצח. אוהבים אתכם. מנו ודני האהובים שלנו. אנחנו רוצים לאחל לכם המון המון שמחה ואת כל האושר שבעולם. אנחנו לא מאמינים שהגיע הרגע הזה ואתם מתחתנים, ואנחנו רוצים לאחל לכם המון המון הצלחה ואושר וזוגיות פורה והצלחה בפאדל והצלחה של נבחרת ארגנטינה, ושדני תמשיכי לילד את התינוקות הכי חמודים בעולם עד שיגיע התינוק שלכם. ואנחנו לא מאמינים שאנחנו פה לחגוג איתכם, אתם באמת הזוג הכי אהוב עלינו בעולם. תמשיכו לטייל, ליהנות, לחוות, לטרוף את העולם, שיהיה לנו עוד הרבה פופקורן ונאצ'וס וישיבות. איזה כיף שאתם שכנים שלנו והדודים הכי טובים בעולם לסני, שגם פה רוצה לאחל לכם המון המון מזל טוב והמון המון חטיפים ועצמות ומשחקים בגינה. וזהו, איזה כיף שאנחנו פה איתכם, אנחנו אוהבים אתכם כל כך הכי בעולם. זהו, מזל טוב. דני ומנו, הזוג הכי אלוף. מאז מסי מנבחרת החלומות. מזל טוב על הניסוי. וואו, סוף סוף מצאתם את השילוב המושלם. אתה חי ונושם כדורגל. ואת יודעת? איך לטפל במכות שהוא חוטף כשהוא חוגג גול בסלון. שתזכו לחיים שלבים כמו לילה במחלקה בלי משמרת. ומלאים באדרנלין כמו הדקה ה-90 במשחק צמוד. את כבר יודעת להתמודד עם כאבים. ואתה תתרגל לחיות עם מישהי שיודעת תמיד איפה כואב לך. ואיך לגרום לזה לעבור. כמו שרק דני יודעת. שתמיד תאהבו כמו אוהד קבוצה מנצחת, ושתצליחו לשמור אחד על השנייה. תמיד לנצר ועד הזקנה. אוהבים מלא ומתרגשים בשבילכם, אורי. אריאל. ושלומית, אוהבים אתכם, מזל טוב. Stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this.